כיצד להתייחס האישה שהתלוננה לפני כשבעה חודשים על הרב טאו, טוענת היום שהוא אינו יהודי, משפחתו עזרה למנגלה לבצע עינויים ביהודים, הוא מרגל נאצי שמנסה בכל מחיר לפגוע באזרחי ישראל ואחראי לרציחות רבות. צריך להתפלל על האישה הזאת. הבעיה זה לא היא. הבעיה זה אלה שמנצלים אותה. הם באמת רשעים. מה נעשה? קורה שאדם מדמיין דמיונות. אבל אתה משתמש בזה? בסוף היא תשלם קשה על הדברים האלה.